פרק ח פסוק ט"ו. יש זהב ורוב פנינים וכלי יקר שפתי דעת. נסביר הגאון. מעלת הזהב היא שבעדו יכול לקנות כל צורכו. ופנינים הם יקרים בערכם, והם כסגולה ואוצר. ואמר רוב פנינים, כי פנינים הקטנים מאוד, ואותם הגדולים מעט יקרים מאוד. זהב קודם לפי משקל, לא משנה, גדול, קטן. חתיכה גדולה של זהב לא עולה יותר מחתיכה קטנה. ריבלים אותה. בפנינים זה לא ככה. פנינה קטנה היא יקרה, פנינה זה דבר יקר. אבל אם היא גדולה, המחיר שלה עולה לאין ארוך. זה לא הולך על המשקל. וכלי יקר, הם הכלים הנצרכים לו לחפצו, והם טובים בערכם ויקרים מאוד. עכשיו שער שמשה האדם, כלים. כלים מכלים שונים בכל התחומים. יש כלים פשוטים, זולים. יש כלים חשובים, גדולים, יקרים. זהב ופנינים לכבוד וכלים לתשמישו. כלים, באדם צריך להשתמש, זה לא בשביל הרושם. זהב ופנינים זה רק בשביל הרושם, כבוד. אם באדם יחיע לבד, רובן זוק רוזו וזה, הוא לא צריך זהב ולא פנינים, אין לו מה לעשות איתם. כלים צריך בכל מקרה שהוא בעולם. ובכל דבר הוא המובחר, ואמר שכל אלו שלושה יקרים הם בשפתי דעת. זאת אומרת, אם נבוא לקטלג את כל הדברים בעולם, מארון עד ספר, אנחנו נמצא שלושה סוגים של דברים, אין יותר. יש דברים שאני מחזיק, כי אני צריך אותם. כיסא, שולחן, כל מצב שהוא, סיר, גז, פרג'ידר. כלומר, חפצי שימוש. בן אדם מאוד צריך אותם. בלי כלים החיים ממש קשים. ממש קשים. יש סוג אחר. סוג אחר של חפצים שהם לכבוד. וגם הם מתחלקים לשניים. סוג אחד שהוא כמותי, שבן אדם הולך צמיד, תראו, מי שאין לו כסף הולך צמיד כזה, דק, קטן, אין לו כסף. גם הזהב הוא לא באיכות גבוהה, הוא ל-14 קרט. מי שרוצה להראות שהוא יותר עשיר, הוא יש צמיד גדול, עוד יותר, שתי צמידים. זאת אומרת, איך הוא מראה שהוא עשיר? בכמות. כבוד. יש דבר שהוא לא במשקל, הוא בגודל, זה הפנינים. או היום יעלומים, איזה טבעת, איזה גודל יעלום, וכדומה. וכל אלה קוראים חפצי ערך. האדם קונה אותם, האדם משלם באדם, וכמובן מאיפה יש לו כסף? מעבודה. זאת אומרת, האדם מוכן להתייגע הרבה, להזיע הרבה, שיהיה לו את הדברים האלה. אבל מה? שפתי דעת זה יותר חשוב מכולם ביחד. שפתי דעת. כלומר, באדם צריך לדעת לרכוש לעצמו פה טוב, פה נקי, פה חכם, זה כולל את כל הדברים האלה. כל מה שיש בעולם לא שווה פה נקי. פה חכם, פה הגיוני, פה תרבותי, שפתי דעת. זה לא עולה כסף, אבל זה עולה מאמץ. זה עולה מאמץ. אז כדאי לך להתאמץ, זה הפירוש מסביר הגר"א. כמו שאתה מוכן להתאמץ בשביל זהב, מתאמץ בשביל רוב פנינים, רוב פנינים פירושו פנינים גדולות, וכמובן בשביל כלים, מהכפית הכי קטנה עד המכונית הכי גדולה וכדומה, אתה מוכן להתאמץ. אז דע לך שכל זה
הם בשפתי דעת. כל שלושת העיקרים הם בשפתי דעת. אם יהיה לך פה טוב, זה שווה יותר מהכל. תת זין, לקח בגדו כי ערב זר, ובעד נוכריה חבלהו. זה פסוק מורכב מאוד. אומר הגרא ככה, אסור למלווה ללך לבית הלווה לחבול משכון, כמו שנאמר בתורה, בספר דברים, בחוץ תעמוד, ואיש אשר אתה נושה בו יוציא אליך את האבות. כלומר, אדם שנותן לזולת הלוואה, מלווה. עכשיו הוא רוצה לקחת משכון. לא בשעת הלוואה, בשעת הלוואה אין בעיה, אני אתן לך 100 דולר, תביא לי משכון. עובר זמן, הוא מתחיל לחשוש שהוא הולך להפסיד כסף, לפשוט את הרגל, הוא רוצה משכון. כתוב בתורה מפורש, זה לאו דאורייתא. אסור לך להיכנס לבית שלו לקחת דברים. תעמוד בחוץ, תרים לו טלפון, תביא לי איזה משכון. ואף שליח בית דין לא יבוא לביתו ליטול משכונו. אסור להיכנס בתחום של הפרט, לעשות לו פשיטות, עיקולים וכדומה. אסור. שומעים? זה איסור דאורייתא. אבל מה ההבדל בין אדם יחיד לבין שליח בית דין? שליח בית דין יכול לפשוט בגדיו שרואו בחוץ. אם רואים בן אדם שחייב כסף והוא לא משלם, כתוב בגמרא אפילו מגליבה דעל כתפה, יכול לקחת לו את החליפה, יכול לפשוט לו את הנעליים. תביא כסף. לא דבר שאין לו, אם אין לו, אסור לו. זה נקרא לא תהיה לו כנושה. יש לו והוא לא רוצה לשלם. לא רוצה. אז לבית שלו לא חודרים. אבל אתה יכול להחרים לו את המכונית, את הטרקטור, את הכל, אפילו את החליפה. בלי מדי על כתפי. לאיש פרטי אסור. אסור לאיש פרטי לתפוס את מי שחייב לו ברחוב, לקחת לו את החליפה. כי זה כל הרחוב יהיה אלימות. רק עם הצו של השופט, מותר לשוטר לעשות את זה. שליח בדין. ואמרו, שדווקא בלווה הדין כן. ככה כתוב בגמרא אצלנו בסוף בבא ומציאה. אבל בערב, יכול המלווה אליו אפילו לביתו, ליטול ממנו משכון, וכל שכן לפשוט בגדיו בחוץ. אתם שומעים? הערב הרבה יותר מסכן מהלווה. הלווה, בן אדם, מסכן, לקח כסף, מה עכשיו אנחנו נתחיל להתעלל בו? אבל אם בן אדם חתם למישהו ערבות, מותר... לא רק לבית דין להיכנס לבית שלו, מותר למלווה להגיד, שמה, הגיע תאריך, הוא לא משלם את הכסף, לוקח לו את הפריג'ידר, את השולחן, את הכל. וכמובן, אם רואה אותו ברחוב, יכול לקחת לו גם את החליפה. הערב נכנס לבוץ הרבה יותר עמוק מהמלווה. כי הערב הוא לא אותה אדם מסכן, קשה יום, שבא לבקש איזה הלוואה, איזה 100 דולר, איזה 200 דולר, אתה לא מסכן. אתה נותן גיבוי למישהו, אז תבדוק טוב מה עשית ותשא בתוצאות. זה הפירוש של הפסוק. לקח בגדו, כי ערב זר. אם הוא ערב בשביל מישהו אחר, את הבגדים יקחו לך. דהיינו, היא באה כאן התראה, שבן אדם לא תהיה לו עת קלה, לחתום ערבות לזה, לחתום ערבות לזה, ככה איש טוב. דע לך את התוצאות. יש כאן הזרה, בגמרא כתוב, שבן אדם מזהר מאוד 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 לא לחתום ערבויות. אני מכיר אנשים מסכנים ואומללים שזרקו אותם מהבית כי הם חתמו ערבות למישהו. זרקו אותם מהבית. ובעד נוכריה חובלהו. כי שערב בעד נוכרי לך לביתו וחובלהו. והעניין הוא כמו שפירשנו למעלה. אז זה הכל בדרך הפשט. אבל מאחר ואנחנו יודעים ש... שלמה לא רק בא לתת לנו כאן תדריכים פשוטים, עמוק עמוק הוא. אומר הגרא, מה מרומז כאן? ערב נקרא אותו שמכניס את עצמו להשגיח על בני אדם ולהדריכם בדרך הישרה. וכשאינו משגיח עליהם להדריכם, אז יקחו ממנו מידותיו הטובות. אם אדם רוצה להיות מורה לאחרים, מלמד אחרים, הוא ערב באדם שמתנהגו טוב, יפה וכדומה, והוא לא עושה את המלאכה טוב.
הוא לא עושה, הוא לא מחנך טוב, הוא לא מדריך טוב, אינו משגיח עליהם להדריכם. אז מה יהיה? יקחו לו מהשמיים את המידות הטובות שלו, של עצמו. מהשמיים יגרמו שיקחו לו את המידות שלו. כי הוא, בגמרא כתוב, שאם התלמיד הלך לגיהנום, לוקחים גם את הרב. בגמרא כתוב שהתלמיד שגלה, מגלים רבו עמו. אם התלמיד רצח ושוגג, והלך לעיר מקלט, לוקחים את הרב גם נשאר. כן, אם אתה רוצה להיות אחראי, ערב עבור אנשים אחרים, אתה יכול לעשות את העבודה קומפלט. אם לא, תקבל משוב שלילי. זה קודם כל, פירוש אחד. עכשיו עוד פירוש. וכן באדם שתי מידות לרע, והם תאווה וחמדה. כבר בתחילת הספר ניתח לנו הגר"א, שיש שתי מידות רעות. אחת נקראת תאווה, והתאומה של החמדה. זאת הדיברה העשירית בעשרת הדיברות, שכתוב שהיא שקולה כנגד כל העשר. מה ההבדל בין תאווה לחמדה? תאווה הוא לעדן גופו ולשב בביתו. תאווה פירושו, באדם רוצה הנאות חושניות, גופניות. אז המקסימום של ההנאה זה שהוא יושב בבית, וכל ההנאות יבואו אליו, מכל סוג שהוא. יש לו מספיק כסף, הוא יזמין מאכלים, יזמין תאוות, כל היצרים אצלו בבית. Take it easy. גם קלות, לא מתאמץ, אז הוא בשיא הנהנתנות. זה תאווה. חמדה הוא לרדוף אחר ממון, פעם בחוץ, פעם ברחובות. חמדה זה רכושנות. חמדה שבן אדם יש לו הנאה מהכסף, מהרכוש. מה פירוש? יש לו בית מלון באמריקה, יש לו עוד מפעל בסין, יש לו עוד רשת חנויות בברזיל. מה יוצא לו מזה? מה, הוא ישן יותר טוב? לא. הוא אוכל יותר טוב? לא. אז ממה הנאה? לנקודה הזאת קוראים חמדה. יש לו את ההנאה מזה שיש לו יותר רכוש. אז לצורך זה הוא מוכן לרוץ כל היום, לרדוף ממון פעם בחוץ, פעם ברחובות, הקצה העולם. כלומר, זה ההפך מהתאווה. תאווה, האדם שנגוע בתאווה, הוא רוצה מקסימום של מנוחה, יבזבז את הכסף, יבזבז, יגמור, שטויות, בין קומטים, מה אני צריך כסף? העיקר, אכול ושתה, כי מחר נמות. זה תאווה. החמדה זה בדיוק הפוך. הוא מוכן לא לאכול ולא לשתות ולא לישון, והוא רק מקצה העולם ועד סופו, לעבוד משבע בבוקר עד ארבע בלילה. ומזה יש לו טענה. מזה יש לו טענה. נהיה לו יותר כסף. זה מה שהוא מסביר. וכן נקדם יש באדם שתי מידות לטוב, אחד מבפנים ואחד מבחוץ. אחד מה שבן אדם למקום, והשני מה שבן אדם לחברו. מה שבן אדם למקום הוא מבפנים, ומה שבן אדם לחברו הוא מבחוץ. זאת אומרת, יש אדם שהמידה שלו היא בן אדם למקום, מבפנים. הוא רוצה ליהנות, קרבת השם ליטוב. הוא לומד, הוא מתפלל, הוא אומר תהילים, הוא חי בשמיים, בגן עדן. הוא לא רוצה לראות אף אחד, הוא לא צריך לראות אף אחד, דרך חסידים, כמו שכתב קרובת הלבות, התבודדות, כמו שראינו רבנו בחיי, לכן אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, דוד, שמואל, היו רעי צאן. למה כולם היו רעי צאן? כותב רבנו בחיי בסוף ספר דברים. כי הם היו מתבודדים. אתה נמצא אצל אנשים, זה עושה לך שיחה דעת. ואותו אדם שרוצה לעבוד את השם, מתבודד. זה הדות הנאה שלו, זאת השלמות שלו. לעומת זאת, יש אדם מה שבאדם לחברו. הוא רץ, גומל חסדים, עניים, אביונים, חולים, מסכנים, כל היום רץ. משבע הבוקר עד ארבע בלילה. בדיוק מה הוא רץ לכסף, זה סימטרי. כמו שהוא יושב בבית, גמרנו, רק נהנה, התאוות, מזמין הכל הביתה, אותו אחד יושב בדלת אמות שלו, לא מת. כמו שאומרים, כל אחד והנאות שלו. ככה גם הפוך. יש אדם שהוא זהו,
הוא שמח, עוד גמילות חסדים, עוד הכנסת אורחים, עוד בית תמחוי, עוד ביקור חולים, עוד. זה מה שכל היום, כל היום מעסיק אותו. אני מכיר כאלה אנשים. לא ינום ולא ישן. לא ינום ולא ישן. כבר קם. בבוקר, קחתי פעם אישה סקנה אחת. הייתה כל יום קמה בחמש, כל יום, סקנה. ונוסעת לכותל. וסקוטמן מתפללת, אוספת כסף שם מנשים, וקונה פרודוקטים, הכל הבית שלה היה מלא מצרכי יסוד, סוכר, קמח, גריסים, ומחלקת למאות משפחות. כל הזמן שלה היה חסד. יש אנשים בבוקר רצים, הוא ייסע לחוץ לארץ, לאמריקה, לצ'ילי, לקנדה, לכל המקומות, לאסוף כסף. מה הוא עושה עם הכסף? הוא מחלק אותו לאחרים. זה בדיוק סביב ערך. כלומר, יש לו בטבע שלו מוטיבציה לרוץ לעשות. אבל יש אדם שהוא נהנה מזה שיש לו בבנק, נרשם לו עוד מספר, בטאבו נוסף לו עוד בית, עוד בית מלון, עוד מפעל, עוד בית חרושת. ויש בן אדם הולך, אוסף כסף, מלא. אבל מה יש לו ענה? הוא עזר לו עוד מסכן, לעוד יתום, לעוד אלמנה, לעוד אברך, לעוד מקרה סעד, כל מיני. הוא לא ענו ולא ישן. אומר הגרא, זה בא מאותו שורש. זה בא מאותו שורש. כמו תאווה, זה לעומת זה עשרת המלוקים. התאווה היא התבודדות האדם ונהנתנות, בעבודת השם זה אותו דבר, התבודדות האדם והנאה נפשית. וכך להפך. והמידות הן הנקרות בגדים, כמו שאמרו, ולבש הכהן מידו בד. כי מידתו, כמו שפירשנו כמה פעמים. לכן הגרא הסביר פעמים רבות, שלאדם שתי סוגי מידות. מידות שהוא נולד איתם, והם בשפת המשל של ספר משנה נקראות בגדים. כי הגוף, כמו שהסביר רבינו וחיים ויטל, הוא בגד של הנשמה. ואם אתם זוכרים, בגוף הסביר רבינו חיים ויטל נמצאות כל המידות. לכן זה נקרא בגדים. ויש מידות נרכשות, הרגלים נרכשים, זה מכונה בשפת ספר משלי רגליים, מלשון הרגלים, זה רגליים. אם כן, כאן כתוב בגד, לקח בגדו. בגדו זה תכונות מולדות, מה פירוש? וזהו, לקח בגדו, לקח ממנו מידותיו הטובות שמבחוץ, שמן אדם לחברו. כי ערב זר על שרודף אחר החמדה בחוץ, ולתו שערב גם בעד נוכריה, שהיא התאווה, כמו שנאמר בתחילת הספר, חובלי ומידותיו שבפנים. כאן אדם שנולד עם מידות טובות, יש לו יצר התבודדות. הוא אוהב להיות עם עצמו, לא עם הרבה אנשים. הוא יכול לקחת את המידה הזאת לכאן או לכאן. לקחת את אותה מידה ולעסוק בעבודת השם, להתבודד, ללמוד תורה, וזה לא מפריע לו. לא מטריד אותו כל החתונות וכל המסיבות, זה לא בא בכלל, אני לא יצא רע לזה בכלל. הוא הפוך, הוא לא עובד. זה עול שהוא צריך לפעם לחתונה או לזה מסיבה. אנחנו מתפטרים מזה. יש לו תירוץ, זה הכי טוב. אז הוא יכול לקחת את זה גם לתאוות. עכשיו, אם הוא יעשה את זה בצורה שלילית, לקח בגדו כי ערב זר, הוא ייקח את אותו טבע ויתחיל ליהנות. נכון, הוא שבא בלי אף אחד, אבל יזמין כל התאוות אליו הביתה. הוא לא אוהב ללכת, הוא לא אוהב לרוץ, הוא אוהב להיות פסיבי. אבל לאט לאט הוא ישנה את הטבע הזה. ממילא לא תהיה לו נעה מרוחניות, אלא נפש, רשע יבטא רע. אצל הרשע אפילו הנפש, הרוחניות אוהבת רע. ומהרע הוא נהנה. זה היצרים, התאוות שלו, הכל. נמצא? שהוא העביר את זה מאגף לאגף, מימין לשמאל. ואותו דבר, גם בהמשך. רדף אחר החמדה בחוץ. אותו אדם שיש לו מנוע פנימי, והוא כל היום רץ, הוא לא יכול לשבת, קוצים. הוא לומד קצת זה, אבל זה לא בדיוק מביא לו את ההנאה של החיים. הוא רץ, קונה, מוכר, עושה דברים, הוא למעשה יכל מהרגע היסודי לעשות גם הפוך. לקחת, לעשות גמילות חסדים, מה שקוראים עסקן ציבורי. עסקן ציבורי לא בשביל כבוד, לא בשביל ללכת לכנסת או לאיזה עירייה, עוד פעם כבוד. לא, ממש בעצני הנכת. יש אנשים שאף אחד לא יודע עליהם. וממש כל הזמן מתמסכים לעבוד לאנשים, לעזור לאנשים.
והמבחן, אתה רואה שהוא לא עונה מזה כלום. יש שמות שמוכרים לכולכם, אחד שכל המדינה מכירה אותו, ויודע כמו פירר, הרב אלימלך פירר, שכבר הוקם ותיק, נץ, וכבר בחור אחרי התפילה משדנב תור של עשרות אנשים, וככה עד אחד בלילה, כל הזמן, הוא גרה לה בדירה קטנה, שלושה חדרים, כמו כל בן אדם אחר. אם היה פותח שכל אחד ישלם לו דמי ביקור, יכל לגור בבית הכי גדול של המדינה. היה לוקח מאנשים כמו כל יועץ. זה הלכותי, זה לגיטימי, גם לפי הלכה זה מותר. יועץ בריאות, יוכל לפתוח לחברה בעם, שירותי בריאות, והיה יכול להיות באדם מאוד מאוד עשיר. היה עוזר לאנשים וגם היה מאוד מאוד עשיר. הוא הציע לו דירה מאוד גדולה, אני רק את השיחה שאני אומר, ואני מכיר, מישהו מארצות הברית, אומר, אני מכיר, אומר, אני לא רוצה, יגידו שאני עושה בשביל זה. יכל חוקי לעשות חברה, והיה עוזר לאנשים הרבה, אבל למי? רק למי שיש לו כסף. למי שיש לו לשלם. גם עורך דין עוזר לאנשים, אבל רק למי? מי שיש לו הרבה כסף, וכדומה. וזה שוב, זה היצירתיות שלו היא תוצאה של החמדה. כאן הוא מתבטא לגמרי. ההנאה שלו היא בדיוק הפוכה. ההנאה שלו זה מזה שהוא עוזר לאנשים שאין להם. והוא פועל באותה דינמיקה, רע, תוסף כסף, נותן מ-7 בבוקר עד 4 בלילה. כדור, טוב, מסביב לשעון. זה מסביר כאן הגרע. האדם, יש לו כוחות מסוימים שהוא נולד איתם, כל אדם. השאלה רק מה הוא יעשה עם אותם כוחות. ועבודת האדם בעולמו היא לנתב את הכוחות שיש לו. פעמים רבות מסביר הגרע. התורה לא רוצה מבן אדם שישנה את הכוחות שלו, ואי אפשר. מי שחושב שאפשר לשנות כוחות של בן אדם, הוא טועה והוא מזיק לו. טועה והוא מזיק לו. יש אנשים שהילד שלהם הוא לא כזה כישרון, והם מחליטים שסוף דווקא גאון. הם הורסים אותו. הוא לא גאון, נו. מה, הילד שילמד בבית ספר רגיל? רק של גאונים. זה כדור, לא ילך. עבודת האדם לנצל את הכוחות שיש לו לטוב, זה מה שכתוב אצל יעקב. איש כי ברכתו ברך אותם. את אשר, מאשר שמנה לחמו, הוא יהיה עיקר. זבולון, חוף ימים, הוא יהיה סוחר. כל מעשיך היו לשם שמיים. השאלה מה אתה עושה? זבולון עם הכסף הגדול שאסף, החזיק את יששכר. הוא נתן לי יששכר, שלמד תורה, זהו. כדומה. כל העבודה של בן אדם, את הכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, שינצל אותם לשם שמיים. כמו שכתוב בגמרא, מי שנולד במאדים, הוא יהיה אכזר, הוא יהיה שופך דמים. אז מה? אם הוא לא ינצל את הכוחות שלו לטוב, הוא יהיה רוצח. בין אם זה רוצח עם סכין ואקדח, בין אם זה רוצח יותר גרוע. מלבים בני חברו ברבים, זה יותר גרוע מרוצח, כתוב בגמרא. שכן רוצח, יש לו חלק למבא, מלבים בני חברו. הוא יכול להיות עיתונאי או רוצח. זה ההבדל, אין הבדל, עיתונאי יותר גרוע מרוצח. הוא מבזה אנשים, משפיל אנשים בראש כל חוצות, דו לכם. אני אומר לכם דברים על הלכה למעשה, הלכה. רק ההבדל בין עיתונאי לרוצח, שרוצח יכול להרוג בן אדם רק פעם אחת, הוא יכול להרוג אותו בן אדם 70 פעם. זה הכל. זה תכונה. הוא נהנה מזה, זה תכונה סדיסטית, שבן אדם נהנה מזה שהוא מחסל את השני. רק הוא מחיסלתי אותו. הוא יכול עכשיו את המזל מאדים, אומר את הגמרא במסכת שבת, להשתמש להיות שוחט. אז הוא שופך דם, זה מעשה רע, כתוב בגמרא שהשוחטים אנשים רעים, אבל יותר טוב מה שלשחוט אנשים. אם הוא רוצה להיות חסיד, שיהיה מוהל. מוהל שופך דם, אבל לדעתרות טובות. ובאותה מידה יכול להיות מנתח. מנתח גם שחותך שופך דם, אבל למטרות טובות. מטרות טובות. כלומר, לא השאלה מה אתה עושה, אלא לשם מה אתה עושה.